אז מה הילד שלי, מה נתנאל שלי אוהב בחוג? הוא מחכה לזה כל השבוע, הוא בא ברצון, הוא רוצה להצליח, הוא כל כך גאה ביצירות שלו אחרי זה, הוא אוהב להשוויץ, וזה פשוט נתן לו ביטחון מדהים, פתח לו דלת למשהו שפשוט לא ידענו שהיה אפילו שמה. אז אני ממש, אבל ממש ממליצה בחום.